היום הקצרים שלנו יהיו טיפה ארוכים, נעשה את ארבע החלונות האחרונים, כי הם, אין בהם הרבה. זה ה-safety, בטיחות, allow mobile access, אתה מאוד רוצה את זה. Power off, אם אתה רוצה פשוט לנתק את האוטו מכל החשמל, זה מאוד חשוב. Speed limit, אם אתה רוצה שיהיה לך speed limit, אתה לא, אם אתה רוצה פשוט להגביל את זה, אם אתה, אחד מהילדים לוקח את זה הביתה. Sentry mode, on, אין לכם את זה בארץ, נורא חבל, אבל אתה יכול לעשות exclusive, אם אתה לא רוצה שזה יהיה בבית, אם אתה חונה בפנים או בעבודה או במקומות אחרים. אוקיי, View Live Camera via Mobile App. יש לכם את זה אם אתם רוצים להגיע למצלמות של האוטו מהאפליקציה, זה מאוד חשוב. אוקיי? Dash Cam Off, Manual או Auto או Unhung. כלומר, קורה משהו, אני נותן צפצוף, אני גם משאיר את זה באוטו ואז שומר את האיבנט ההוא. Delete Dash Cam. דש קליפ, אתה רוצה למחוק את ה, את ה, את כל הסרטונים, אתה יכול לעשות את זה גם על מחשב. Format USB Drive, אתה רוצה לעשות את הפורמציה. Park Assist Chime, כן. Joe Mode, אם אתה לא רוצה שזה הצליל של כל החיישנים יהיה כל כך חזק. אם אתה רוצה לשים פין לדרייב, אם אתה רוצה לעשות password, passcode, סיסמה לאוטו, אני לא רוצה, וגם לגלאב בקס. אם אתה נותן את זה לבלה, אתה לא רוצה שיחטטו לך בשם, אתה יכול לעשות את זה. Cabin Overheat Protection, מאוד חשוב, אתה רוצה להשאיר את זה on, אם יש יותר מדי חום באוטו. הוא ייתן לך התראה. Service, פה זה ה-PSI, עכשיו אוטו בחניה, זה לא יראה לך את זה. Owner's Manual, הספרון של האוטו. Car Wash Mode, I love this one. Car Wash Mode, אתה לוחץ וזה יהיה טוב ב-Car Wash, אתה רואה? זה מנטרל את הכל. אוקיי, אנחנו יכולים לחזור. לסרוויס, car wash mode, adjust headlights, towing, גרירה אם אתה רוצה, אוקיי, גם מאוד חשוב, notification, הערות, התראות, wheel configuration, זה מאוד חשוב אם אתה מחליף, לנו 18 אינץ', אם אתה משדרג ל-19 או ל-20, אתה רוצה לשים, לבחור את זה, כדי שזה ייתן לך את הערכה, של הקילומטרים בטעינה. הוא ייתן לך כמה הטווח המשוער, מאוד מאוד חשוב. גם אם אתה מוריד את זה, אתה צריך לעשות, להגיד לו את זה, אוקיי? יש לזה אופציה? כן, הנה. Alright? יש לזה אופציה, יש מלא אופציות, אוקיי? זה, מה זה חשוב הדבר? זה מגניב. אוקיי, קמרה, קולאבורשן, דיברנו על זה. פקטורי ריסט, אני רוצה לעשות ריסט לכל האוטו מההתחלה. אוקיי, סטייפ סטיירינג קוגנישן וסרוויס מוד. הנה, סרוויס מוד. ואז זה טוב אם אתה יודע שלמחרת יורד שלג. ואז אתה יכול להרים אותם כדי לנקות שלג מלמטה. זה מאוד מאוד חשוב. אני אף פעם לא עושה זה כי אני תמיד שוכח. Alright. Software updates, אוקיי. נותן לך את כל ה-release notes, כל הדברים שאתה צריך. אם אתה רוצה לדעת איזה software אתה. V11, 22, 4.5, 6 וכן הלאה. Alright. ו-upgrades, אם אתה רוצה לקנות. כל מיני upgrades, אתה יכול לקנות גם מהאוטו, זה גדול עם הטסלה האלה, אוקיי? Alright, מקווה שזה עזר, עברנו על כל המניו בשבוע האחרון. תודה שצפיתם, נפגש מחר.